החיידק הזה, החיידק שנמצא באקטים אל, מסייע בהגנה הטבעית. חשבתם שסתם קוראים לו אל? היום היה לי העונג לארח כאן את הדיאטנית של דנונה, שני ארד, ודוקטור אסף מוך, מומחה למדעי התזונה, לשיחה מרתקת על אקטימל. כל נושאי השיחה נמצאים כאן, למטה. זה כל כך מסודר, אני ממש מתרגשת מזה. אסף, שנינו באים מעולם התזונה, ובתור דיאטן רציתי לשאול אותך למה אתה כל כך אוהב אקטימל. אז קודם כל זה יוגורט, עם כל התועלות שביוגורט. מדברים על חלב, חלבון, סידן, והכי חשוב חיידקים פרוביוטים, דברים שאנחנו רוצים. וזה לא רק יוגורט, זה אפילו יוגורט עם ערך מוסף. נכון. היוגורט באקטימל מכיל את החיידק אל כזה. חיידק שנחקר רבות ונמצא כמסייע לחיזוק ההגנה הטבעית. חיידק הוא אל והטעם אלוהי. אני אלך. בואו נדבר באמת על הטעם של האקטימל שאנחנו כל כך אוהבים. אקטימל הוא מוצר ללא סימון של מדבקה אדומה, וזה אומר שהוא מכיל עד 5 גרם סוכר ל-100 מיליליטר. לאורך השנים אנחנו בדנונה עשינו עבודה מאוד אינטנסיבית כדי להפחית משמעותית את כמות הסוכר, ומחצית מכמות הסוכר שנמצאת היום באקטימל הלבן שאנחנו שותים, מגיעה מסוכר החלב, שזה בעצם הלקטוז. מה שעוד תמיד אומר עליי, שאני כמו אקטימל, חצי חמצמצה, חצי מתוקה. זה מחמאה, לא? זה מחמאה? כן. אפשר לומר. אוקיי, בסדר. אקטימל הפך להיות מוצר צריכה בסיסי אצל ילדים. הם אוהבים אותו, והם פותחים איתו כל בוקר. אבל השאלה היא, מה המבוגרים מפספסים פה? אז תשמעי, זה לגמרי לא מוצר רק של ילדים. מדובר פה בשוט פרוביוטי שכל קבוצה באוכלוסייה יכולה ליהנות ממנו. גם מבוגרים. לגמרי. בלי כפית, בלי שקית לכפית. אפשר לקחת אותו לעבודה, לקחת אותו על הדרך, וליהנות ממנו. הכי כיף האמת. ומה הכי כיף? הכי כיף זה ששני תזונאים כמוכם מגיעים אליי ליוגורטריה. לא יודעת, אבל לי יש הרגשה שהולך להיות פה סלפי. אז בואו, כן, ומה אומרים? אומרים אל כזהי! אל כזהי! רק אני אמרתי. מפחדים לשכוח את כל הפלא הזה. זה הזמן לצלם מסך. קלטתי אתכם. אתם ממש בקטע של יוגורט, כמוני. אז כנסו לאתר של דנונה, מחכה לכם שם עוד מלא תוכן מרתק.